חברת ס"ב, אספקת גזים בע"מ. החברה המובילה בתחום יבוא והספקת גזים לתחום התעשייה והייצור השונים. תעשיית המזון, אלקטרוניקה, גזים למוסדות הבריאות והרפואה ולתחום החקלאות. חברתנו מספקת את כל סוגי הגזים: פחמן דו-חמצני, ארגום, הליום, גז בישול, גזים רפואיים, גזים למעבדות ותערובות מיוחדות. אצלנו תמצאו תחנת מילוי לגז פחמן דו-חמצני CO2 המאושרת לפי התקן הישראלי. חברתנו מתמחה בייצור קרח יבש לשימוש ואחסון בתעשיית התרופות וגם לתחום האירועים והמסעדנות. לקוחותינו נהנים משירות אדיב, אמין ומקצועי, תוך כדי שאנחנו מתאימים את המוצר לכל לקוח על פי צרכיו האמיתיים והעדפותיו. ס"ב, אספקת גזים בע"מ, אזור התעשייה תמרה, 04-98-62-131.